שלום חברים, הפעם נשיב לשאלה הבאה והיא, האם יכולה להיות מערכת יחסים שהיא תהיה מונוגמית חד צדדית ופוליגמית חד צדדית? מה זאת אומרת? זאת אומרת שאחד מבני הזוג יהיה מונוגמי, זאת אומרת שהוא יתחייב לבן או לבת הזוג שלו להיות איתו ורק איתו, גם במובן המיני וגם במובן הרגשי, ולעומת זאת לא יפריע לו שנייה, והבן זוג השני שלו יוכל להיות במערכת יחסים פתוחה. שהבן זוג השני יוכל גם לעשות סקסים אחרים, גם להתאהב באחרים וכל מיני כאלה. וכמובן שהשאלה היא, האם זה יכול להיות בהסכמה? כי ברור שיש אנשים בעולם שהם בוגדים בכל מיני כאלה, שמנהלים רומנים. אז השאלה לא עליהם, השאלה היא, האם יכול להיות מערכת יחסים שבה שני האנשים יסכימו, והם אפילו יסכימו אחד, יגיד, אני מבקש מחויבות, הבן אדם מסכים, והשני, זה שמסכים למחויבות, זה שמוכן להיות בקשר מנוגמי, הוא מוכן להתחייב מינית, מוכן להתחייב רגשית, מוכן להתחייב על הכל, הוא יגיד לבן זוג, השני, לבת זוג, הוא יגיד לה, את יכולה לעשות מה שבא לך, ולא בגלל שהוא לא אוהב אותה או משהו כזה, זאת אומרת, מדובר על מחויבות של אחד לשני, אבל מדובר על מחויבות חד צדדית מתוך הסכמה, ועוד פעם זה יכול להיות בין אם מדובר על מחויבות ליחסי מין, שאחד מתחייב שהוא יעשה סקס רק איתה, והיא אומרת לו, אבל אין לי בעיה שאתה עשית סקסים אחרות, או מחויבות רגשית שהיא אומרת לו, אני אוהבת רק אותך, אבל לא אכפת לי שתאהב אחרות, כל מיני כאלה. האם זה יכול להיות כזה דבר? אז על פניו זה לא יכול להיות. למה זה לא יכול להיות? כי למה שמישהו יסכים להתחייב למישהו ויגיד לו אתה לא מחויב כלפיי, נכון? אז ועוד סיבות למה זה לא הגיוני, כי לדוגמה אם נגיד אתה נגיד אם אתה נגיד, בוא ניתן דוגמה גבר, נגיד שגבר עושה סקס עם כמה נשים ובראש שלו, אם הוא עושה סקס עם כמה נשים זה אומר שבראש שלו כנראה שהוא חושב שהוא פחות מרוצה מהבת זוג שלו. אז אם אתה עושה סקס עם כמה נשים, זאת אומרת שאתה חושב שהבת זוג שלך לא מספיק טובה עבורך. אז אם אתה חושב שאם אתה עושה סקס עם כמה נשים, אז הבת זוג שלך לא מספיק טובה עבורך, אז כנראה שאתה תחשוב שאם היא תעשה סקס עם גברים אחרים, זה אומר שאתה לא מספיק טוב עבורה, ואתה לא רוצה לחשוב שאתה לא מספיק טוב עבורה, כי יש פה קטע של השתקפות. זאת אומרת, אם את חושבת שאם את תעשי סקס עם מישהו אחר, זה אומר שאת לא אוהבת הבן זוג שלך, זה אומר שאת חושבת שאם הוא עושה סקס עם מישהו אחר, זה אומר שהוא לא אוהב אותך, ואת לא תרצי שהוא לא יאהב אותך. בקיצור, על פניו ב-99% במקרים אין דבר כזה מערכת יחסים שהיא חד צדדית, אחד מונוגמי, אחד פוליגמי בהסכמה, אין דבר כזה. אבל כמובן שיכול להיות דבר כזה, ואני אסביר את הרציונל. ההיגיון הוא, הכל תלוי לפי הצרכים הרגשיים של אותו בן אדם. יכול להיות בן אדם שסקס מבטא עבורו צורך רגשי שהוא רוצה להרגיש נאהב, יכול להיות זה נותן תחושה של ערך, יכול להיות זה נותן תחושה של אינטימיות, של קרבה, לא יודע מה, לא נכנס עכשיו ללמה הוא רוצה סקס. ויכול להיות שהוא משיג את כל הרצון שלו דרך לדוגמה בת זוג שלו. הוא אומר לעצמו, מה שאני, לדוגמה, נגיד שיש גבר שהוא רוצה לעשות סקס מסיבות מסוימות, והוא ממלא את כל רצונו בסקס דרך אותה בחורה. אבל, ואז הוא יהיה מחויב כלפיה, אבל לא יפריע לו שהיא תעשה סקס עם אחרים מסיבות שונות. כי יכול להיות שהיא תרצה לעשות, יש פה כמה היבטים. יש את ההיבט של מה מייצג עבורך, קודם כל, מה מייצג עבורך סקס, בוא נגיד נדבר עכשיו, יש את הנושא של המחויבות הרגשית, יש את הנושא נגיד של המחויבות המינית. בוא נגיד נדבר על הנושא של המחויבות המינית. אחר כך אפשר לעשות את הכל, להשליך את זה על המחויבות הרגשית. אז יש פה כמה היבטים. היבט אחד, מה מייצג עבורך סקס? למה אתה רוצה לעשות סקס בכלל? מה זה נותן לך? מתי אתה נהנה מסקס? למה אתה נהנה מסקס? מתי אתה נהנה מספיק? מתי אתה רוצה עוד? מתי אתה רוצה פחות? זה מה קשור אליך. עכשיו, יש אחר כך היבט של מה גורם לך לרצות להתחייב כלפי מישהו אחר? מה זה מייצג עבורך כשאתה מתחייב למישהו אחר? מה זה אומר שאתה חושב עליו? מה זה אומר שאתה חושב על מה שהוא חושב עליך? אחר כך יש מה אתה חושב על זה שמישהו אחר רוצה לעשות סקס עם מישהו אחר ולא רק איתך. מה אתה חושב על זה? יכול להיות שאתה חושב על זה ככה, או שאתה חושב על זה ככה. ולכן יכול להיות מצב שאתה תעבוד בארגון, ויתנו לך משכורת,
ואתה תהיה מרוצה במשכורת שלך, ואתה תהיה נאמן לארגון, וזה לא יפריע לך שאותו ארגון מעסיק עוד עובדים ונותן להם אפילו שכר יותר ממך. יכול להיות שאתה תעבוד בארגון, אתה תהיה מרוצה מהשכר, תהיה מרוצה מהתפקיד, מרוצה מהכל, באמת מרוצה, ועדיין לא יפריע לך שאותו ארגון נותן משכורות אחרות או שונות לעוד עובדים. יכול להיות שאתה מנהל של איזה מחלקה, ולא מפריע לך שהארגון מגייס עוד מנהל למחלקה אחרת או משהו. הארגון בוגד בך, איך הארגון מגייס עוד מנהל. מה שאני, ויכול להיות לפעמים שזה כן הפריע לך, שאתה אומר, הפריע לי שמשלמים למישהו אחר אותו משכורת, כי אני רוצה לדעת לחשוב שלי משלמים הכי הרבה, שמחויבים כלפיי, למה מביאים עוד מנהל, יכול להיות מלא היבטים. בקיצור, בשורה התחתונה, יכול להיות מצב, שיהיה פוליגמי ומונוגמי, בו זמנית, בהסכמה, וחד צדדי לפה, חד צדדי לפה, מתוך הסכמה מלאה. יכול להיות שאחד יש לו צורך רגשי מסוים, והוא ממלא את הצורך הרגשי הזה עם אותה בחורה, ועדיין לא הפריע לו לדוגמה שהבחורה תעשה סקס עם אחרים. מסיבות כאלה ואחרות. עכשיו מישהו אומר, עכשיו מי ששומע את זה עולם הרצון, אבל למה שזה לא הפריע לו, נכון? אבל השאלות פה, מה התניות, מה הפירושים שיש בראש, מה המשמעות, מה זה אומר אם היא עושה סקס עם מישהו אחר, זאת אומרת שהיא לא אוהבת אותי. אז אם לא מפריע לך שהיא עושה סקס עם מישהו אחר, איך אתה מפרש את זה שהיא עושה סקס עם מישהו אחר? זאת אומרת, מה אתה חושב? למה לדעתך היא עושה סקס עם מישהו אחר? איזה סקס היא עושה עם מישהו אחר? יש מעורבות רגשית, אין מעורבות רגשית, מה חשוב לך, מה לא חשוב לך? עכשיו, בוא ניתן עוד היבט בפרשה הזאת. יכול להיות מישהו, יכול להיות מישהו, מישהי כמובן, שהוא יעשה סקס לדוגמה רק עם מישהי אחת. ויכול להיות שהסקס בינו לבינה לא יהיה מספיק טוב. יכול להיות שהסקס, מבחינה זה אומר הסקס לא מספיק טוב, זאת אומרת שמבחינתו הוא לא מספיק מרוצה מהסקס. והוא עדיין לא ירצה לבגוד בה עם אחרות. וכשאני אומר לא ירצה לבגוד בה עם אחרות, אני לא מתכוון לומר שהוא מפחד לבגוד בה עם אחרות. אני לא מתכוון לומר שאין לו הזדמנות לבגוד בה עם אחרות. לא מתכוון לומר שהיא לא מוכנה שהוא יבגוד בה עם אחרות. יכול להיות שהיא אומרת לו, תקשיב. בוא ניתן דוגמה, הוא נגיד רוצה לעשות איתה סקס, הם עושים סקס, הכל טוב, אבל זה לא מספיק טוב. בוא ניתן דוגמה, נגיד שהיא לא רוצה לעשות איתה סקס. היא לא מעוניינת בכלל, לא טוב. ונניח שהוא בא ומתלונן, אומר לה, למה את לא רוצה לעשות איתה סקס? אומרת לו, כי אני לא אוהבת אותך, אני שונאת אותך, היא ממציא. יכול להיות שהוא אומר לה, אבל למה? אני רוצה שתאהבי אותי, רוצה שתעשי איתי סקס. יכול להיות שהיא אומרת לו, לא, אני לא רוצה, אני שונאת אותך, אתה מכוער, אני שונאת אותך, אני לא רוצה לעשות את הסקס. ויכול להיות שהיא אומרת לו, הבחורה אומרת לבחור, אומרת לו, תקשיב, אבל מבחינתי, תעשה סקס עם כולם. הנה, כך תורא את הבחורה הזאת, היא רוצה לעשות איתך סקס. אני אמרתי לה שהיא תעשה איתך סקס, תעשה את הסקס. זאת אומרת, יכול להיות שאותה בחורה אפילו, היא תרצה שאותו גבר יעשה סקס עם אחרות, אפילו תנסה לגרום לזה לקרות, ואותו בחור יגיד, לא, אני למרות שלא טוב לי איתך בסקס, למרות שאני מתלונן על הסקס איתך, עדיין אני רוצה לעשות סקס איתך ורק איתך, ולא רוצה אחרות. זאת אומרת, במהות, יכול להיות שמישהו לא יהיה לו טוב בסקס, והוא עדיין לא ירצה לבגוד. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? ולהפך, יכול להיות בחורה שלא יהיה לה טוב בסקס, והיא לא תרצה לבגוד. למרות שתהיה לה אפשרות לבגוד, למרות שהיא יכולה לבגוד, למרות שהיא מעוניינת לבגוד. תרתי דסתרי, אבל לא באמת מעוניינת. למרות שהוא מוכן שהיא תבגוד, היא לא תבגוד. כי היא לא רוצה לבגוד, היא לא מעוניינת לבגוד. איך יכול להיות כזה דבר? אז התשובה היא שזה הכל תלוי עוד פעם ביחס לצורך הרגשי. נגיד שמישהו רוצה, הוא רוצה לעשות סקס. נניח שכשהוא עושה סקס הוא נהנה. ולמה הוא נהנה? נניח שהוא נהנה כי כשהוא עושה סקס, הוא נגיד מרגיש שאוהבים אותו איכשהו. נניח, בוא נתן דוגמה, הוא עושה סקס, הוא מרגיש שכשעושים איתו סקס, אוהבים אותו איכשהו. אבל יכול להיות שהוא יחשוב שהיכולת שלו ליהנות בסקס היא רק עם מישהו אחד ספציפי. יכול להיות שאומר לעצמו לדוגמה, הבחורה הספציפית הזאת היא מכירה אותי כמו שאני, וכשהיא עושה איתי סקס, אני יכול להרגיש שהיא אוהבת אותי כמו שאני. לעומת זאת מישהי אחרת שעושים איתה סקס, אז אולי לא, אתה לא מרגיש שהיא אוהבת אותך כמו שאתה, כי היא לא מכירה אותך נגיד מספיק. אפשר לתת עוד 1,000 דוגמאות. לדוגמה, יכול להיות נגיד שיש גבר, נניח, בוא ניתן דוגמה אחרת. נגיד מישהו שרוצה להרגיש מפורסם, נניח,
אז הוא מחפש מישהי מפורסמת, והוא רוצה לעשות את הסקס, והיא לא רוצה. אז היא אומרת לו, לך תעשה סקס עם אחרות, אבל הן לא מפורסמות. אז הן לא יכולות למלא לו את הרצון שהוא רוצה לעשות סקס עם מישהי מפורסמת. בוא ניתן דוגמה אחרת. נגיד שהוא רוצה לעשות סקס עם האמא של הילדים שלו. הוא אומר, יש לי ילדים, אני רוצה לעשות את הסקס, כי זה סוג של אהבה וקרבה. אז היא אומרת לו, תעשה סקס עם אחרות. אבל יכול להיות שהרצון שלו בסקס יכול להתמלא רק דווקך. או שהרצון שלה בסקס יכול להתמלא רק דרכך. ולכן, מה שאנשים בדרך כלל חושבים, זה שאם נגיד גבר, נגיד, רוצה להרגיש ערך, אז הוא אומר, אוקיי, אם היא לא נותנת לי ערך, אני ארגיש ערך למישהי אחרת. אבל אז זה בעצם אומר שהתועלת שאתה מצפה לקבל בסקס, אתה יכול למלא אותו דרך כמה אפשרויות. אבל יכול להיות מצב שבן אדם ירצה לעשות סקס, הוא יחשוב שהוא רוצה תועלת מסוימת, אבל הוא חושב שהתועלת הזאת הוא יכול לקבל אותה רק במקום ספציפי. ולכן יכול להיות מצב שהוא יוכל להיות נאמן כלפי אותה בחורה, כי יש משהו ספציפי שהוא רוצה להשיג בסקס, ואת הדבר הספציפי הזה הוא יכול להשיג ממנה ורק ממנה, זה מה שהוא חושב, וזה לא משנה אם זה באמת יכול להשיג ממנה או לא, אבל משנה שזה מה שהוא חושב, ואז הוא יעשה סקס איתה ורק איתה, אבל לעומת זאת, לדוגמה, נגיד יכול להיות שהוא לא יפריע לו שהיא תעשה סקס עם אחרים, כי הוא אומר, היא עושה סקס עם אחרים מסיבות אחרות, יש לה צרכים רגשיים אחרים, הצורך, יכול להיות שהוא אומר לעצמו כזה דבר, הצורך שלי איתה בסקס, הוא לא הצורך שלה איתי בסקס, היא לדוגמה, אני יכול לתת דוגמה, נגיד אישה שאומרת כזה דבר, אני עושה איתו סקס כדי להרגיש נגיד ביטחון, שהוא תמיד יהיה שם לצידי, אבל הוא עושה סקס, וזה מספק אותי לעשות איתו סקס, לעומת זאת הוא רוצה לעשות סקס לדוגמה בגלל שהוא נגיד מחפש ערך, ולמה הוא מחפש ערך נגיד? כי יש לו בעיות עם עצמו, נניח, אז שעשה סקס עם אחרות, זה לא בהכרח, לא בהכרח שזה בעל חשבוני, זאת אומרת, יכול להיות שמישהו יעשה סקס, שהבן זוג או בן זוג שלך עשה סקס עם מישהו אחר, וזה לא יבוא לחשבונך, יכול להיות. בקיצור, בשורה התחתונה מה שבאתי לומר זה שהנושא של מערכת יחסים מונוגמית ופוליגמית בהסכמה, בהדדיות, היא לא תמיד שחור ולבן. זה לא תמיד קטע של או שאנחנו מערכת יחסים מונוגמית או פוליגמית. זה לא תמיד ככה. יש מצבים יותר מורכבים שיכול להיות שאת תמציאי גבר שיהיה מוכרח רק לך ולא תהיה לו בעיה שתעשי סקסים אחרות. וזה לא בגלל שהוא לא אוהב אותך, וזה לא בגלל שהוא לא רוצה אותך, וזה לא בגלל כלום. כל תלוי בפירושים שיש לו לגבי למה הוא רוצה לעשות איתך סקס, מה הוא חושב על זה שהוא מחויב כלפייך, מה הוא חושב על זה שאת רוצה לעשות עם אחרים, יש פה כזה כל מיני פירושים באפשרויות. ולכן זה לא שחור ולבן, אלא כל מקרה לגופו, ויש הרבה סיבות והקשרים של למה בן אדם רוצה לעשות סקס, למה דווקא מישהו אחד. אתן לו דוגמה. יכול להיות מישהו שעושה סקס עם, נגיד גבר עושה סקס עם 10 בחורות, ועם כל בחורה זה הנאה אחרת. עם הבחורה הזאת הוא מרגיש נאהב, עם הבחורה הזאת הוא מרגיש בעל ערך, עם הבחורה הזאת הוא מרגיש חופשי, עם הבחורה הזאת הוא מרגיש אינטימיות, עם הבחורה הזאת, כל בחורה משהו אחר בכלל. לסוגים אחרים. יכול להיות מצב, לדוגמה גבר, נגיד שהוא יימשך למישהי, והוא לא ירצה לעשות לי לסקס בגלל שהוא אוהב אותה, נגיד. יכול להיות גם כזה דבר. זאת אומרת, יכול להיות שאם הוא לא היה אוהב אותה, הוא היה רוצה לעשות איזה סקס. הוא נמשך אליה, אבל נגיד בגלל שהוא אוהב אותה, אז הוא מצפה למשהו מסוים, נוסף, ואז נגיד, אין לו את זה, אז הוא לא רוצה לעשות איזה סקס. יכול להיות כאילו מצב שהוא נמשך אלייך פיזית, אבל הוא לא רוצה לעשות איזה סקס בגלל משהו רגשי, שבגלל שהוא אוהב אותך יש לו את זה בכלל. ואם הוא לא אוהב אותך, הוא היה יכול לעשות איזה סקס. בקיצור, זה עולם שלם, יש בזה הרבה היבטים, אבל זה לא שחור או לבן. ושיהיה בהצלחה.